שלום לכולם, זה קורס מספר 1, יום מספר 8, והיום אני אלמד אתכם בעצם מה כל כלי שווה. כל חייל לבן שווה נקודה. זה אומר שאם אתה אוכל חייל אז תרווחת נקודה ואתה מרוויח 1. אחרי זה יש לנו את הפרשים והרצים, שהם בעצם שווים 3. אם אכלת או פרש או רץ או לשחור אותו דבר, אז הרווחת 3 נקודות. אם לא הבנתם, נקודות זה נגיד איזשהו כלי אכלתם, אז אתם מרוויחים את החומר של זה. גם יש לכם, נגיד לא, אם אכלתם כלי פחות כלים, וגם אתם מתקרבים לו לעשות יותר מעקל, פחות כלים להגן על המלך. אחרי זה הצריכים, הם בעצם 5 נקודות, וכמו שבעצם שמתם לב, כל פעם שהכלי יש לו יותר לאן לזוז, הוא שווה יותר. עכשיו נגיד באים עמלק, שהם הכלי הכי חזק במשחק, הם יכולים הכי הרבה בעצם מסעים ללכת, כאילו לאן ללכת הכי הרבה מהלכים, משבצות, שבעצם הנקודות שלהם זה 9.